זה לא ממש קשה, יש דבר אחד צריכים. אין להיים כמוכם, יש להיים כמוני. אין שוב דאגות, אין שוב בעיות, אין עבודות או פחדים. היושב ראש הזר, אתכם לגמרי חופשיים. זה העולם הבא, בתהנו את זה. זה העולם הבא, אוכלים קרואסון או חמש. אין שוב כללי, הגבלות או חרדה. עכשיו רק נהנים בעולם הבא. Hobbies, passions. What have you always wanted to do but didn't have the time? That's easy. Re-alphabetize the ancient scrolls. Add color coding to the scare report template. No. Think fun stuff. Buy a standing desk. Scratch. מתי אני היה אדם? מה? כה רציתי בעולם. כן. הוא לומד לנגן. הקתרוס. זה טיפש. אתה כמו האבא שלי. הוא אמר ילד טיפשי. זקטוס הוא יולד אותי והוא קרות עד המטרה להשתיק השיר שלי. מחזרי. טוב. אז להפריק הבא שלך, מדיום לנגן מוזיקה, וקונה מסעית של קטרוס לנסוע, אולי. Ooh, that sounds positively delightful. Perhaps I'll even grow a soul patch. זה העולם הבא, אין לי בשור הבא. כאן בעולם הבא, זו הפילוסופיה. אין שוב כללי, הגבלות או חרדה. זה העצה להרגים ונהנים העולם הבא. לא אכפת לי, רק נהנים העולם הבא. עוזרים עכשיו.